העבודה שאתה אוהב אותה, אז לא תעבוד יותר, נכון? למה זה לא נכון? נכון או לא נכון? קראת את המשפט הזה? זה לא תעבוד. אתה רוצה לא לעבוד יותר בחיים? מה? יש משפט שאומר, אתה רוצה לא לעבוד יותר בחיים? יפה, תמצא משהו שאתה אוהב לעשות, כאילו, שאתה יכול להתפרנס ממנו, תעשה אותו ואז יותר לא תעבוד בחיים. כי אם אתה כל כך נהנה ממה שאתה עושה, אז אתה כבר לא חווה עבודה. זה השאלה, זה נכון או לא נכון? לא, קודם כל, בהיגיון, זה נכון. כי אם אתה עושה את מה שאתה אוהב. זה נכון. אם אתה עושה את מה שאתה אוהב. נכון, זה נכון. עכשיו, נכון? שלמה זה, נגיד לדוגמה, בן אדם אומר, אני לא עובד, אני נהנה מהעבודה, אני עוזר לאחרים, אני נהנה, יש לי סיפוק. למה זה לא נכון? מצד שני, אתה חווה כאילו, מה זאת אומרת? אני למשל עושה את מה שאני אוהב. אתה לא חווה את זה שאני עובד. אוקיי, לכאורה, אז אתה לא עובד. אבל מצד שני, אני כן עובד. אבל למה? בוא נגיד ניקח מישהו שהוא אומר, אני עושה, אני לא עובד, אני קם בבוקר ליהנות. כי אתה אוהב את זה, ואתה גם חווה את הלא אוהב. נכון, אבל למה? אני אסביר את המהות של העניין. אתה מבין את העניין? לא, אני לא הבנתי למה זה... למה זה? קודם כל הבנת למה זה טוב, כפשוט. אז אני אסביר לך למה זה לא טוב. אני תפקידי להרוס את השמחה. תבין, ואם אתה תבין למה זה לא טוב, אז יהיה לך טוב באמת. זה כל הקטע. ונתן את הדוגמה. בן אדם אומר, אני, יש לי סיפוק בחיים, אני עוזר, אתה יודע, בדרך כלל זה גם לעזור לאחרים. אני עוזר, ואני נהנה לראות שאנשים שמחים, וזה ממלא אותי ומרגש אותי, אני בכלל לא מרגיש שאני עובד, ואני עושה משהו שאני אוהב, בלה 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 בלה. אוקיי. עכשיו, מה הסיבה שהוא הולך לעבוד? כדי להשיג את תחושת הטוב שהעבודה נותנת לו. נראה, תלוי יצויר, שאומרו לו, תקשיב, קח בבוקר תשתה כוס מים, תעשה קרה, והדבר הזה ייתן לך את אותו תחושה טוב לכל היום. עדיין אני הולך לעבוד? לא. לא. אבל אם הוא אומר כן, סימן ש... חכה, רגע, למה כן? כי זה... לא, בוא נחשוב. העבודה נותן לך... אוקיי, למה אתה אוהב את העבודה? כי. יש כי? יש כי, נכון? סיבה. אם ניתן לך את כל הכי הזה בלחיצת כפתור, אתה תן את העבוד? לא. כי אם התכלית זה הכי. אולי כן, ברור ש... אם עדיין... העבודה נותן לך סיפוק, בלה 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 בלה. אוקיי, עכשיו ניתן לך את הכל בלי לעבוד. אתה עדיין תלך לעבוד. ברור, אני יודע, עשה משהו, לא? לא יודע, לא, אנחנו מדברים על העיקרון. בוא נדבר נגיד על העבודה הספציפית של הבן אדם. עובד באיזה עבודה. אומרים לו, למה אתה עובד בזה? למה טוב לך כל כך? כי העבודה נותנת לי ריגושים... הכי כבר מתחילה להיות בעיה. זאת אומרת, כי אתה לא עושה בשביל העבודה, אתה עושה בשביל הכי. נכון. זאת אומרת, אתה לא נהנה מהעבודה. אתה צריך לעבוד יום שלם בשביל להשיג את הקיים שלך. ואם תבין את זה, אז זה יאמלל אותך, כי אתה לא נהנה. אבל אז אתה תחפש להבין את העניין, ואז בסופו של דבר אתה תהנה מעצם העבודה. מה הכוונה ליהנות מעצם העבודה? שאתה תעשה את הדברים כדי לעשות את הדברים. כמו שאלוהים עושה כרגע את מה שהוא עושה, כדי לעשות כרגע את מה שהוא עושה. אם הוא היה רוצה את זה בשביל משהו אחר, אז הוא עושה את המשהו אחר. הוא לא צריך לעשות בשביל. הוא יכול ישר לעשות את הדבר. מה, הוא צריך בשביל? הוא לא יכול ישר לעשות את הדבר. אלוהים עושה רק כדי לעשות רע. רע דרכו להרע, הוא עושה רק כדי לעשות חברה. הוא גם טוב, שעושה טוב. אוקיי, אמרנו שכל דבר נעשה בשביל עצמו, זה הרעיון.